שלום לספוטרק, כאן הדר קומה מתמודדת מספר 31. עצרנו באמצע יום צילומים כי רציתי פשוט לספר לכם על ספר המדהים. הספר הזה, ילדות רעות לאורך ההיסטוריה, הוא בעצם ספר שמספר את סיפורן של 100 נשים מדהימות שהצליחו לשנות את פני ההיסטוריה. אני אראה לכם את הדמות האהובה עליי, קליאופטרה. קליאופטרה הייתה מלכה שידועה לא רק בזכות היופי שלה, אלא גם בזכות החוכמה שלה. ואת הספר הזה אני מקווה להעביר הלאה לתלמידות שלי כמורה באנגלית ולגרום להעצמה נשית. נתראה בתחרות, תצביעו לי!